אני נחשב באיכילוב כנס רפואי, כי באיזשהו שלב הפרופסור אמר לגרושתי, שהייתי בטיפול נמרץ, הותקף על ידי חיידק טורף בשם סטאפילוקוקוס אוריאוס, הייתי מונשם, מורדם, דיאליזות, הוא בא לגרושתי ואמר את המשפט הזה, תהיה מוכן לצמרמורת, אלעזר, גברת ברנדס, אנחנו לא קוסמים, עשינו את המקסימום. אתה שומע את המשפט הזה? זה מצמרר, אנחנו לא קוסמים. עכשיו, להפתעתם, פתאום אני מתחיל כאילו לזוז וזה, אז הוא אמר, גברת ברנדס, לא להתלהב, תתכונני לקבל הביתה. אלה מילים, מילה במילה, אלעזר, בעל על כיסא גלגלים, חצי משותק עם קושי דיבור.